איך? אירוע קשה, מאוד, מצער מאוד. אירוע, איתמר היה בן אדם משכמו ומעלה. הוא דרך ארץ, הייתה מעל, זה היה מעל הכל בשבילו. חיבד כל בן אדם באשר הוא, היה מפקד גדול, אהוב על פקודיו. כולם העריצו אותו, כל מי שפגש אותו בכל מפגש שלו, כולם העריצו אותו, כולם אהבו אותו. גם כחברים, גם כ... לא ראיתי אותו אף פעם מזלזל בבן אדם. אבדה גדולה. כל התפקידים שלו, אני חושב שהוא היה אחד מהמפקדים, אני למדתי ממנו הרבה, גם כחבר, גם כמפקד, שתי מפקדים מקבילים. תראו, בסוף אנחנו מדברים פה על משפחה שכרעם ביום בהיר נפל עליה וחרב עליה עולמה. המשפחה בשעה מוקדמת מאוד של הלילה, ממש בשעות מוקדמות של הלילה, לא הערב, התבשרה שלמעשה איתמר כבר לא יחזור. הגעתי לפה ממש חצי שעה אחרי זה, ליווינו את המשפחה לאורך כל הדרך ביחד עם קצין הנפגעים של הצבא. הקצין נפגעים בסך הכל עשה את עבודתו בצורה נפלאה, שיתפנו פעולה, השלמנו אחד את השני בחלקים שרלוונטיים בין המעטפת הקהילתית לבין החלקים שהצבא לוקח. היישוב פה בני רם הוא יישוב מאוד קהילתי, כמו כל היישובים שלנו במועצה האזורית נחל סורק, וכרגע הקהילה עוטפת את המשפחה, המועצה עוטפת את המשפחה, ולצערנו הרב, אנחנו כולנו נחבק אותה בזמן הקרוב, לראות איך אנחנו ככה מסייעים לה כדי... מה שנקרא לעמוד על הרגליים. בוא תספר לנו קצת על המשפחה. משפחה עצמה, משפחה מאוד מאוד מחוברת פה ביישוב. הם פה כמה משפחות בתוך היישוב שבעצם גרים כאן. משפחה מאוד טובה, כולם פה מכירים אותה. איתמר עצמו הוא מטובי הנוער שלנו, היה פה חניך בתנועת הנוער, היה מהנוער פה של היישוב, היה חלק מהנוער של המועצה. באמת אבדה גדולה, מטובי בנינו, באמת בחור מאוד מאוד ערכי, בחור מאוד מאוד מוכשר, היה אמור לצאת ללימודים בחודש אוגוסט הקרוב, אשתו מאוד חיכתה לזה כבר, כדי שבאמת הם יוכלו לבלות זמן ביחד, כל הזמן הוא היה סביב הצבא, מאז שהם ניסו, הם ניסו ברגע שנגמר הסגר הראשון, ובעצם היה שם מעט מאוד אורחים בגלל זה. זהו, באמת אבדה גדולה. אנחנו פה גדלנו ביחד במושב, מכיתה ד', איתמר היה בן אדם מאוד מאוד מיוחד, מסוג האנשים שאתה פתאום לא מוצא זמן לדבר איתם שלושה שבועות, שבועיים, ואז אתה נפגש איתו יום אחד ופשוט משלימים פערים של נצח. את הדברים הטובים באמת אתם תשמעו מהחיילים שלו. זה בן אדם שהיה דואג לכל חייל וחייל מבחינת התש, מבחינת הדחיפה למצוינות. דאגה, וכל פעם שהייתי מסתובב, מטייל ושואל, סתם שואל של אנשים, איפה אתה משרת? גולני, מכיר את איתמר חרב? בטח, הוא המפה שלי, ופשוט הייתי, ממה שהוא היה מדבר, החיילים האלה שהייתי פוגש, הייתי מסתובב פשוט עם חזה נפוח. כי איתמר הוא בן אדם מיוחד ועוגן לצבא, ו... מאוד מערכתי, מאוד מעורך. אני שמעתי סיפורים מהצבא שהוא, שפשוט כאילו כולם רצו אותו אצלהם, כולם רצו אותו אצלהם, כי הוא היה תותח, באמת, בן אדם משכמו ומעלה. ואני לא הכרתי אותו מהצבא, כי אנחנו לא היינו ביחד בצבא, אנחנו גדלנו ביחד. ואיתמר זה היה... ספר לי קצת, רק לפני שנה הוא התחתן. היה חתונה, הוא התחתן בקורונה לפני שנה וחצי, ובחתונה שלו, בגלל המגבלות, היה מותר להזמין 60 חבר'ה, 50 חבר'ה, משהו כזה, לפי המגבלות, זה היה ממש בסיס של הקורונה, וזה פשוט, זה היה החתונה הכי טובה שהייתי בחיים שלי, למרות שזה היה מצומצם, אבל הגיע רק הגרעין, וכולם שמחו בשבילו. ואני שמחתי כל כך כאילו שראיתי, כי זה היה כאילו איזשהו זמן כזה מבאס שזה חתונה ומתבטל, אבל החתונה הזאת הייתה החתונה הכי טובה שהייתי בחיים שלי, רק בגלל שזה איתמר אלחרר, וכמה שהוא מיוחד
ופספוס גדול לכולם, למשפחה, לצבא ולחברים, ואנחנו מאוד כואבים וכבר מתגעגעים. איך המשפחה מגיבה לבשורה המרה כל כך? מה זאת אומרת? כולם שבורים, כולם. מכל מי שנכנס פה למושב יודע שאיתמר אלחרר זה בן אדם ש... זה בן אדם, זה בן אדם חזק, זה בן אדם שמעריכים אותו, זה בן אדם מדהים, מדהים, מדהים. כולם שבורים, כולם שבורים, כולם, כולם. כן, כמובן. אשתו... אני לא כל כך דיברתי איתה, רק התחבקנו ואמרנו שנדבר אחרי זה, שאילו, היא הייתה צריכה ללכת. מתי אתה דיברת עם איתמר בפעם? איתמר הייתי פה, הייתי בשבת. לא הספקתי לדבר איתו השבוע, לא הצלחתי להיפרד ממנו, לא ידעתי שזה מה שהולך להיות. תספר לנו קצת איך הייתה השבת האחרונה שלכם, מה שאתה זוכר? שבת רגילה, כאילו הכל רגוע, הכל רגיל. איתמר, אותו איתמר, מגיע בזמן התפילה, למרות שהוא גמור מהצבא, תמיד מתייצב בזמן ליד אבא שלו בתפילה. תגיד, הוא חשש מהשירות הצבאי, הוא חשש שיקרה לו משהו, הוא דיבר פעם על פחדים או... אין פחדים, לתמר אין פחדים, זה השליחות הזאת, זה ה-100% שליחות מה... 100% ההרגשה של השליחות, הוא לא פחד מכלום כי הוא ידע שהוא עושה משהו טוב. ושלוחי המצווה אינם ניזוקים, הוא ידע את זה. כי הוא בא בשליחות לצבא, הוא עשה את התפקיד ב... לא 100%, ב-200%.